שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, מה שלומכם, מה שלומכן, איך אתם, תתרווחו על הספה, תשבו על הקורסה, תאכלו משהו, תשתו משהו, אנחנו איתכם עד השעה 10, אין מה לדאוג, תראו מתקבצו באו, במיוחד בשבילכם דרור קפה! הישר מחדר המורה ומחנך בישראל, מה קורה? מעולה, היום עשינו... לומדים? היום עשינו בחינת מגן לחינוך המיוחד, כולם באו לבית הספר, מורים, תלמידים, בחנו אותם, אומנם אנחנו לא חרדים, אבל למדנו, י"ב. חינוך מיוחד אתה? גם, אני מלמד גם כיתות רגילות, כיתות מופת, מצטיינים וכאלה, וגם כיתות חינוך מיוחד, החינוך המיוחד לומד. אגב, יש לי סקופ בשבילך, אני גיליתי מה משותף לחינוך מיוחד, הלוויות של ערבים והפגנות בבלפור, מה משותף? באף אחד מהם אפשר להידבק. יפה. טוב, אה? מעולה. בני ציפר, רבותיי! רגע, אני, אחי, זה שלי, הסקופ שלי, זה שהבן שלי הצעיר גילה לי איך לעשות, לעטות מסכה בלי שהעדים יעלו לך למשקפיים כל הזמן, מקפלים את החלק הזה עם מה שהוא קשה כלפי פנים. אוקיי. וזהו. באמת? איזה יופי. וזהו, ואין עדים. מדהים. פשוט לא יאמן. תודה רבה שחלקת... אחרי שנה של קורונה, סוף סוף אני... כי כל הזמן הייתי מוריד את המסכה, כי אני לא יכולתי... תודה לך על הדברים הקשים. מה נשמע? בסדר. כן? הכל בסדר. התחסנת? ברור, אני כן? כבר... דרור, אתה מחוסן? ברור. כן, איזה שניים צריך. כאילו כבר, אתם אחרי שניים? לא, אני אחרי אחד. אוקיי. אני אחרי שניים והכל בסדר. מעולה, יישר כוח גדול. אפרת פינקל! מה קורה? שלום, שלום. התגעגענו. מאוד, כן. כן. לא באתי, מקרה קלאסי של זה לא אתם, זה אני. אוקיי, אבל אנחנו שמחים שאת פה. תודה רבה, אני לא מחוסנת אגב, אני עדיין לא בת 16. יפה. תרפתי גיל 16. בת כמה? 15 וחצי? בקרוב, עזרת השם. לא התחסנתי. למה? אני אומרת לך, אני צעירה מדי. סתם, תחושה קלה שהייתה לי קורונה, נעשה סרולוגית. אם לא... לכי על זה. לכי על זה. חוץ מזה, מה, איפה את היום? חוץ מזה, זה זריקות, זה... זה מבאס קצת. גם אני לא אוהב את זה. החלק הדוקר הזה. אני יכול להבין אותך בנקודה הזאת, בנקודה הרגישה הזאת. תגידי לי בבקשה, איפה את היום? מה קורה איתך? כתבת כנסת של עיתון בקהילה, שבועון, חרדי. אוקיי. אני אף פעם לא יודעת אם אומרים שבועון או שבועון, אבל שם אני כותבת. שבועון, לא? לא יודע. לא יודע, תפסת אותי. טוב, מה שזה לא יהיה, ברוכה הבאה, תודה, תודה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, קבלו את האחד והיחיד שיש שני לו, ביני אשכנזי. מה קורה? 10, מרוצה, הכל דבש. אתה יושב קצת נמוך מדי לדעתי, אתה יודע? כן, אני חושב שזה מכוון היום. כן? כן. לא, לא, אתה יכול פשוט, יש שם כפתור כזה ידית. יש כאן איזו אמירה, אני מרגיש שיש איזושהי אמירה. מה, אתה התחסנת? אני אחד, התחסנתי. יפה, יישר כוח, כל הכבוד. טוב, רבותיי, אני מרגיש סך הכל די בטוח, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם. בואו נתחיל. מה יכול להיות? ממשלת ישראל, הגיע הזמן שתסיימו עם אוזלת היד שלכם. ילדי ישראל, במקומות ירוקים וצהובים, צריכים לחזור ללמוד בכל שכבות הגיל. אתם אחראים על כך שילדינו יגיעו לבתי הספר. טוב, די, יאללה, חוזרים יום חמישי, הכיתות א' ד' וי' י' ב' נדמה לי, בערים ירוקות, צהובות, לא באדומות, שם זה יהיה פה ושם, כן בחרדיות, לא בערביות, כן באלה, מגובה בטר 20, מגובה זה, לא מבין את כל הדבר, אבל בסוף זה מתחיל לזוז, מתחיל לזוז. מי רוצה לפצוח בתוכנית? אני רוצה להגיד משהו בתור סבא לנכדים שהולכים למוסדות חינוך. כן. תתחסנו, תלכו להתחסן, כי מה שקורה הוא זה שיש הורים שגם מתגאים ומורים. בזה שלא מתחסנים, ומורים, ושלא מתחסנים, ואז זה מכניס לחרדה את, את ההורים של הילדים האחרים, וזה עושה בלגן, למה לעשות את זה? למה לעשות את זה? בשם מה? בשם זכויות הפרט? הרי אם אתם שמאלנים, אז מה אתם... מה זה אתם קשור, אמורים... בני? מה קשור? לא, רגע, שנייה. כי הרבה, מרוב... מהאנשים שאני מכיר, בגלל שאני מוקף בשמאלנים, יש המון כאלה שלא מתחסנים בגלל זכויות הפרט, שזה הפוגע להם בזכויות הפרט. באמת? תרציני איתנו עכשיו? כן. אז עכשיו, אם אתם שמאלנים, הרי השמאלנות עובדת על הסולידריות, על החברה. באמת? עובדת על הסולידריות? כן, על החברה. איזה מטורללים? העניין של החברה. איזה מטורללים? מה הולך פה? מעצבן. כן, ביני. לא, אני אומר ככה, תקשיב, קודם כל יש פה שני דברים. הדבר הראשון הוא שבאמת מי ש... לא מתחסן, אז צריך לעשות את זה קטע של הדרכון, ואם אתה לא התחסנת, הדרכון ירוק וזה, אם לא התחסנת, אז אתה לא יכול לשלוח את הילדים, אם הילדים לא התחסנו, אז אי אפשר לשלוח אותם לבית ספר, זה נראה לי די ברור שזו הסנקציה כביכול שצריכה להיות. הדבר השני, זה שמשרד החינוך... אגב, הוא... יפה בן דוד בכחישת הנתון הזה, היא אומרת שאצלהם 70 ומשהו אחוז מהמורים התחסנו, אני לא יודע מה נכון. זה מה שהיא אמרה לי, כן. הדבר השני זה שמשרד החינוך היה לו...
קצת יותר משנה להתכונן לדבר הזה, לשבור קירות, לסדר את הכיתות, ושום דבר לא נעשה. וזה פשוט, נראה לי שאיך שאנחנו נפתח, אנחנו, מה זה טוב, משנה? טוב, אני רק מציין שבגרמניה עכשיו הודיעו שעד אמצע פברואר לא חוזרים ללימודים. אבל זה... חשוב להגיד עוד משהו, מעבר לזה שבעיניי יש פה איזושהי אוזלת יד מאוד מוזרה ותמועה, זאת אומרת, ידענו שיש מוסדות חינוך, ידענו שצריך לפתוח אותם. מה קורה עם זה שהכל ברגע האחרון? בוא נדבר על זה שבערים אדומות אי אפשר לפתוח את זה. לא יודעת, רק לי יש איזו תחושה כזו שזה כאילו, חרדים, אתם פתחתם כשהיה אסור, אז עכשיו כשמותר אתם לא תפתחו. באמת את מרגישה ככה? אני אגיד לך למה, מה קורה? הלק ג'ל והקניונים יותר דחופים? שנייה. שלא לדבר על המסעדנים שפותחים ביום חמישי. זה עוד עניין, זה כבר מרד, תכף נדבר על מרידות. אבל את מרגישה שעושים פה קטע לחרדים. תראה, אבל היה כתוב במפורש, הקניונים נפתחים למבוגרים שהתחסנו ולכל מי שמתחת לגיל 16. רגע, מה קורה? אז הילדים בקניון הם לא מדביקים ובחיידר הם מדביקים? הבאת נקודה. מה הסיפור? קפח, מה אתה אומר? יש נקודה, אבל הלאג ג'ל והמספרות זה אחד על אחד, בית ספר זה כבר משהו יותר המוני. כמה דברים, לגבי יפה בן דוד, אולי אמרה את הנתונים שלה כי היא יו"ר הסתדרות המורים, יש גם ארגון המורים, אז אולי אצלה זה 75, אבל בטוטל יכול להיות שזה 55 הנתון הזה. לגבי מה שנאמר פה על החיסונים, אני מסכים איתך בני, כי תשמע, בסופו של דבר אתה יכול לחלק את הכיתות לקפסולות, בזמן ההפסקה הם מתערבבים, כל בתי הספר, כל שכבה זה לפחות 500, 600, 700 תלמידים, כמה שזה לא יהיה, זה מדגרת הדבקות. לכן אני אומר, לפתוח, אני לא יודע אם זה הצעד החכם, שמעתי שדור הולך לאיבוד, דור לא הולך לאיבוד, דור אגב זה 25 שנה, אז בטח לא דור, שכבה אחת, היא תוכל להשלים את הדברים האלה, יש להם הקלות בבגרויות, הם קיבלו המון המון הקלות, אבל אין ברירה, צריך לחשב מסלול מחדש. אבל יש קטע שהצעירים לא ממהרים להתחסן, עכשיו יש איזו הצעה להתחיל שיצטרכו לשלם על החיסונים מאיזשהו תאריך. או, זאת הבעיה הכי גדולה, למה? כי אותו קהל יעד שאתה מדבר עליו להחזיר אותו, זה הקהל שהכי מקל ראש. מה, אני, אתה יודע, זה בני 16, טיפה 16, אנחנו... לא, עד גיל 50, אנשים עד גיל 50, פחות נכון, אז אתה מכניס אנשים שגם לא רואים עליהם שהם אסימפטומטיים, התלמידים, יכול להיות שהם נדבקו, אבל אסימפטומטיים, מדביקים או תלמידים אחרים שמדביקים את ההורים שלהם, מורים. זה לא הדבר הכי חכם, אם היו יכולים לחלק את בתי הספר, אבל בתי הספר עובדים בתי שנה. בואו נתקדם. פריצת הרכב אמש לבסיס חיל האוויר האסטרטגי שבנבטים היא חריגה. לא בכל יום מסתובב גנב רכב בדואי בין מטוסי F-35 של צה"ל. אבל פריצה לבסיסים, גניבה ושיתוף פעולה פנימי למטרת גניבת ציוד מתוך בסיסים צבאיים, הפכה למגפה של ממש בשנים האחרונות. אלפי פגזים, מאות נשקים וטילים עברו מהבונקרים של צה"ל לידיהם המפוקפקות של עולם הפשע. טוב, פרשת נבטים כן. בושה זה רק באמת סימפטום להפקרות שקורית שם בדרום עם הבדואים שגונבים מהבסיסים, ומי שלא שמע, זה גנב רכב בדואי פרץ לבסיס נבטים ואחרי זה ברח והקפיצו מסוקים. כן, וכל... אבל אתה יודע מה, יש הפתגם המפורם, לא עכברה גנב, חורה גנב. נכון. זאת אומרת, לא עכבר, זה שיש בדואי, לא ברור, השם, ברגע שיש פרצה קורית לגנב, אז הגנבים נכנסים. תראו, העניין הוא שאני מוכרח לומר משהו בגנות הרמטכ"ל שלנו. אני, למרות שכולנו אמורים לאהוב אותו וכולי וזה, אבל הוא יותר, אני פשוט הבנתי שמשהו לא בסדר. ברגע שהוא התחיל לדבר גבוהה גבוהה בנאום הזה שהוא נתן לפני שבועיים על האיום האיראני, התחיל פתאום לעשות פוליטיקה. ובשעה שמתחת תעשה קודם את העבודה... תגיד לי, איזה רמטכ"ל לא עשה פוליטיקה בכל... לא, אבל תתחיל לעשות את הסדר בתוך... אני לא מסכים איתך, זה לא קשור. זה בעיה שמגיעה לרמטכ"ל בגלל חוסר משילות של מדינת ישראל בכל האזור. בסוף זה מגיע גם לבסיסים צבאיים, אבל הבעיה היא לא רק בבסיס. זה בושה לצבא. תסתכל מה קורה בכבישים שם. גם החיילים לא יורים לכיוון, לא ירו על הרכב שנכנס, השין גימלים, כי הם פוחדים גם לראות. אבל אתה מדבר ברמת המקרו, שברמת המיקרו היה שם השין גימל, הוא היה צריך לתפעל את האירוע, יש מפקדים. אז בואו, אתם מדברים איתי על רמטכ"ל. שורה תחתונה, נכנס גנב לבסיס צבאי. יש מפקדים, יש נועל, צריך, יש נועל פתיחה באש. למה לא הפעילו אותו? זאת השאלה. זה הרבה מעל רמטכ"ל, אתה יודע, אתה מתעסק... לא, זה הרבה מתחת. לא, לא, זה גם הרבה מעל רמטכ"ל, כי כל המשפטיזציה, למה חיילים מפחדים... לא, רלוונטי, די כבר, מה קשור? זהו, רגע, שנייה, עכשיו תיכה. למה החיילים שלנו... קודשים בכל מדינה. אגב, אפרופו המשפט שלך, לא נבטים גנב, אלא צאלים גנב. כל מה שקרה פה במשך שנים בצאלים והפקירו, וצאלים הוא חלק מהנגב, זה בדיוק המקרו שאנחנו מדברים עליו, האקס-טריטוריה הזאת, לכן הם מרשים לעצמם, אז הם נכנסים, וירקי טוב, והנה. אבל למה ברגע שפורצים לבסיס של צה"ל, זה פתאום נהיה...
לא יודעת, כל הבלגן הזה בנגב, נראה לי שזה נושא לא מספיק מדובר, אוזלת היד של המשטרה שם וכל מה שקורה שם, בלי לזלזל חלילה בחיים בצהל, פתאום כשזה מגיע לצהל, כל המדינה על הרגליים, כל המדינה צריכה להיות על הרגליים, עם כל המצב שקורה בנגב, עם איכות החיים שם, עם הביטחון בחיים שם, עם הכל. אנחנו קוראים להחיל את הריבונות בנגב כבר הרבה זמן, לגמרי. הנגב חלק... צריך ממשלת ימין. צריך פה ראש ממשלה שיעשה את הסדר הזה. חבל שביבי, חבל שביבי, לא בשלטון. איזה שנה, שנתיים. זה לא הביבי שהכרנו. תראו, הבדואים הם לא אוכלוסייה שלילית, יש ביניהם... אסור להכליל. אסור להכליל, כי אני מלמד במכללת ספיר, יש לי סטודנטים נהדרים וסטודנטיות בדואיות נהדרות. מה הקשר? חלקם הולכות ללמוד. היינו אומרים אותו דבר, גם אם זה לא בדואים. בני, זה לא שייך. זה לא קשור. מדינת ישראל בנגב לא שולטת. יש משהו סמלי בכך שפורצים לבסיסי צהל, לא משנה אם זה בשביל לגנוב, ואם הוא ברח אחר כך מהדלת האחורית. משפיל. וזה משפיל, וזה לא צריך להיות, ולכן כן הרמטכ"ל צריך לצאת באחריות על הדבר הזה. לא שהוא צריך להתפטר בגלל זה, אבל שיעשה משהו, שיראה שהוא עושה משהו. כן. יוצאים להפסקת פרסומות, זה מעניין. יוצאים להפסקה ראשונה, חוזרים אחרי זה. ביי, אוהב. אוקיי, רבותיי, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו רוצים להראות לכם, למשל, באייטם הבא, מי צייץ. כן, בבקשה. מי צייץ? יאיר שרקי צייץ, הרב יעקב אריאל, באחת מהתשובות החשובות שנכתבו בספרות השו"ת, השאלות ותשובות בימי קורונה. שאלה, שלום כבוד הרב. אני לא מעוניין להתחסן לקורונה, האם מותר להידבק בכוונה תחילה כדי להתחסן באופן טבעי, ובכך לא להיכשל בלהדביק אנשים אחרים עם סיכון? בחור צעיר ובריא, תודה רבה. תשובה של הרב יעקב אריאל, אני לא רב, אני רב, סליחה, אני רב ולא רופא, אנא פנה לרופא. ועל זה כותב שרקי, אחת התשובות החשובות שנכתבו. מה אתם אומרים? פינקל, מה את אומרת? איך בכלל היהדות הפכה מללכת לרבנים, להתייעץ במשהו רוחני, במשהו תורני, ולקבל ברכה, להפוך אותם למנהלי מחלקות? אני לא מבינה מתי הציבור היהודי עבר את הטרנספורמציה הזאת. לי זה נורא ברור. רב, אבל זאת גם שאלה של הלכה. יש פה גם היבט של הלכה. את לא יכולה להגיד שאין פה היבט של הלכה, רק מה היבט של הלכה? יש פה שאלה. מה, ודשמרתם מאוד לנפשותכם? זה לא היבט הלכתי. מותר להסתכן, עד כמה מותר להסתכן, עד כמה צריך להשתדל. אני חושבת שבגלל ש... הרב דסלר כתב על זה מלא ספרים, חזון איש, זה... יש פה היבט הלכתי, אבל אני חושב שהתשובה דווקא לא אחרית. ואני, סליחה, אני מאוד מעריך את הרב יעקב אריאל, אני די מעריץ שלו אפילו. אני לא חושב שהתשובה אחרית, אני חושב שצריך להיות הרבה יותר חריף. אני חושב שלהגיד, אני פנה לרופא, היה צריך לבוא ולהגיד לו, סליחה, השאלה לא במקומה. והיה צריך לנמק, גם הלכתית, נשמעתם מאוד נפשתכם, ואחרי זה היה צריך לבוא ולהגיד, לך לרופא. דברים קשים. לא. כן, רבותיי. כפח, מה אתה אומר? קודם כל, כן ירבו, כן ירבו רבנים כאלה. אני גאה באנשים שלא חושבים שאם הם רבנים או כל תפקיד אחר, או פרשנים משפטיים, אז הם יודעים הכל. בסדר? רופא יודע, רפואה... היית חייב להכניס את זה, אה? לא יודע, כזה עלה לי כזה. רופא, רפואה, רבנים, בעניינים הלכתיים, כמובן שאפשר גם להתעסק בעניינים, כמו שאמרת, שהם אולי קצת מעבר, אבל בהחלט התשובה הזאת, לדעתי, זו תשובה דווקא הפגנתית כזאת, ביני, ובכוונה נתן לו את התשובה הזאת, כלומר, להבליט משהו, כי כל פעם קצת מעלים לנו, אתה רואה בערוצים זה, פתאום איזה רב כזה, רב אחר, שבכלל אשתו והילדים שלו התחסנו, אבל הוא קורא לו להתחסן. אז לדעתי זו הייתה תשובה מהסוג הזה. לא, אבל זה בא, אתה יודע, על בסיס הסיפור של יובל הכהן אשרוב. נכון. שהוא לא רב אגב, אבל אם אנחנו כבר מדברים בעניין... שאשתו התחסנה והילדים שלו התחסנו. אז הוא לא רב, הוא לא פוסק על החב. אבל הוא מפיץ, יש לו כל מיני תיאוריות קיצוניות שלא להתחסן בכלל. גם לא, אתה יודע, כל החיסונים שעושים לילדים, הוא לא מחסן את הילדים, ואתה יודע, האנשים שהוא מטפל בהם, חלקם מגיעים למיון בגלל כל מיני קשיים. לכן נראה לי זה אני חושב שפשוט זה הכי קורקטי, מה שהוא אמר, הוא הכי קורקטי. ואגב, אבל כן, שאלות ותשובות הם בעניינים כאלה, בעניינים הכי הכי up to date. ברור. גם בימי הביניים זה היה ככה, היו פונים לרבנים. גם הרב קניבסקי, אגב, שואלים אותו על הדברים. באופן כללי, יש תחושה אבל שהתשובה הזאת גם באה קצת על רקע מה שקורה בקורונה, שיש יותר מדי התייעצות אולי עם רבנים וקצת פחות מדי הקשבה לרופאים. יש לי תחושה שיש פה איזה, כאילו, הוא מכניס לו איזה משהו. תקשיבו, תזכרו שמי שקובע בתקופה הזאת והדברים החשובים שצריך להקשיב להם, זה דברי הרפואה. תודה. בית המשפט המחוזי בירושלים דחה את בקשת פרקליטי ראש הממשלה להורות לפרקליטות לחשוף חלקים מושחרים ממסמך, ובו לטענת הפרקליטות קיים אישור יועמ"ש לפתוח בחקירה בתיק 4000. השאלה הגדולה, למה להשחיר? מה קיים במסמכים האלה שאסור שהציבור ידע?
למה פרטים בתיק המשפטי המשמעותי בתולדות מדינת ישראל יישארו חסויים מעיני הציבור. אוי, איזה תיק רשלני, איזה תיק רשלני, זה לא יאמן, כל הזמן זה מגיע. עכשיו המחיקות האלה, אתה מבין, זה ישר זה יוצר קונספירציות. למה מחקו, מה יש שם, בגלל שאין מכתב, מסמך ברור, תפתחו בחקירה, אז עכשיו מביאים כל מיני מסמכים שבכלל לא דיברו, הם אומרים זה לא קשור. אז אם זה לא קשור, אז למה, בכלל זה ליד משפטים שכן קשורים? על מה כן דיברו? אוקיי, אז קודם כל, יש פה שני דברים, אוקיי? יש את ההשחרה שהרבה פעמים משחירים בגלל הגנת הפרטיות, אנחנו לא רוצים לחשוף דברים שיכולים לפגוע באופן אישי באדם מסוים. אבל מה שאני לא אוהב פה זה את בית המשפט. בית המשפט לא מנמק. בית המשפט היו שתי בקשות. הייתה בקשה אחת של האלוביצ'ים, שם עם הדיון של פוזדנסקי קץ והערכות מעצרים, לא נהרוג לכם את הראש, והדבר השני זה אישורים של היועץ המשפטי לממשלה. בשניהם, בית המשפט לא מנמק. אין נימוק למה לא נתתם. עכשיו, אין לי בעיה, אם השופטים ראו והחליטו, וזה התפקיד שלהם אגב, ואתמול ראיתי אתכם, ויריב אופנהיימר ישב כאן ואמר שהשופטים לא בכיס של כולם, והוא צודק בעניין הזה, אבל למה הם לא מנמקים? זה מה שמפריע לי. בית המשפט חייב אולי מנמק. אולי כן להם נימוק, יכול להיות? לא, זה לא קרה. אולי? אל תה, בוא. טוב, תראה, קודם כל אני בעד חוק שכל נורמה או כל משהו שמחייב נבחרי ציבור, יחייב גם משפטנים. אתה יודע, אור השמש הוא המחטא הטוב ביותר. כנ"ל חזקה לפרקליטות שזה גם תופס לגביה. אני, שנייה בני, אני לא תופס את העניין, אני לא קונה, סלח לי את העניין הזה של צנעת הפרט, לא צנעת הפרט. אנחנו, כי אנחנו כבר מכירים גם את הקונטקסט. בוא, הרי גם את החקירה הזאת פתחו ללא אישור רשמי, ואם חוק יסוד הממשלה, לשון החוק, זה לא נכון, זה לא נכון, לשון החוק אינה מחייבת, אז בוא נסגור את הבסטה וזהו. רגע, קאפה, שנייה, רגע. אני לא משפטן, כל הדברים האלה, הם עוברים, כמו כל העם ישראל, הדברים האלה עוברים מעל הראש שלי. אני יודע רק איך הדברים נראים. והדברים נראים גרוע מכל הבחינות, מבחינת בית המשפט גם. כי אתמול אנחנו פתאום היינו בהיי, היה איזשהו היי קטן של תומכי נתניהו, שהנה בית המשפט אומר לליאת בנארי, רגע, איפה הוא הזה? אז היינו בהיי לרגע מסוים, ופתאום בא הדאון הזה, שפתאום הם אומרים, כן, פתאום הם מקבלים איזה כל מיני ניירות מושחרים, וזה בתור כביכול האישור הזה שניתן מהיועץ המשפטי. היועץ המשפטי הזה, סליחה שאני אומר, הוא כל כך נראה גרוע, זה לא משנה, יכול להיות שהוא צדיק גדול ויגיע לגן עדן בבוא היום, אבל הוא אדם שלא ראוי לתפקידו. זה הכל. זה נראה גרוע, גרוע, ואני לא משפטן, וזה מה שאני רואה. אבל אם אתה לא משפטן, אז למה אתה אומר את הדברים? כי אני עם ישראל. אנחנו אנשים עם היגיון. אני אחד מהם ישראל. אנחנו רואים עוד חלק בפאזל, ועוד חלק בפאזל. לא, בני, תדע לך, לא כל אחד הוא פרשן משפטי. לא, אני גם לא פרשן משפטי, אני רק כתב משפט, אני לא מנתן. אני רק רואה שיש הרבה חורים. תראה, זה שאני ממלא תופס. אני ממלא תופס. אבל לא יקרה לכם שום דבר אם תשמעו דעה אחרת, אני מבטיח לכם. בסדר. אני רק אומר את הדבר, אבל זה מתחבר מאוד. אתה שומע 24-7 את הדעות האחרות. זה מתחבר לאייטם הקודם. לא לבכות, דבר. אני בוכה, אני צוחק. זה מתחבר לאייטם הקודם שהרב יעקב אריאל אומר לו, לך לרופא. חבר'ה, אי אפשר לבוא ולהגיד, אנחנו לא משפטנים, אבל היועץ המשפטי לממשלה. אבל גם משפטנים אומרים את מה שאנחנו אומרים. זה לא המצאה שלנו. אבל אתם עושים... יש ספק שלא היה אישור בכלל ממש. שר הערבים בממשלה שלך? חד משמעית. אני גם אמרתי מי זה יהיה. אמרתי, מי זועבי, זה לא אכפת לי. אם הוא יהיה ברשימה, אני מאמין דרך אגב בעזרתכם, בעזרת השם, אנחנו נקבל, נכניס גם אותו. אתה מוקלט, אדוני ראשון, הוא יהיה שר בממשלה. הוא יהיה שר בממשלה, חד משמעית. הנה, מוקלט, יהיה בסדר. אדוני ראש הממשלה, שאלה... הוא צריך להיות, אתה יודע למה? הוא יהיה השר לקידום החברה הערבית. איך הוא נראה? קודם כל, תראו, מותר להגיד, אני רואה את ביבי, אז אני... די כבר, בני, מה זה שטויות האלה? הוא נראה מצוין, הוא נראה מצוין. תחשבו, אבל הוא לא בסמטיקה. אתמול היה בבית משפט, הוא לכאורה היה צריך להיות שפוף וזה. תראו איך הוא נראה טוב. איך הוא נראה טוב, ולפי דעתי, כשהוא הולך למגזר הערבי ומתקבל שם באהבה, זה עושה לו הרבה יותר טוב מאשר שהוא סתם היה הולך לאיזשהו יישוב יהודי, כי הוא מרגיש שהוא הגיע לקהל חדש, והוא פרץ את הדרך אליו. לקהל חדש שבמשך שנים, גם בתקשורת, גם בקמפיינים שלו, שהוא רץ לראשות הממשלה, כל הזמן דיבר נגד המגזר הזה. לא הבנתי, הוא לא דיבר נגד המגזר. ביבי, אתה תקן החרדית פה. הוא דיבר נגד המפלגות. אנחנו לא נקבל פה דיבורים שמאלנים מהאגף החרדי. זה קצת תקיעת סכין בגב הדבר הזה. שנייה, אבל איזון קל, יש פה איזה קמפיין ציני, בחיית, נו באמת. זה לא ציני בכלל. הז'בוטינסקאיות, נו, בן ערב ובן נצרת ובני.
זה ה... ככה צריך להיות. איפה הרוח הג'בוטונסקאית הייתה, לא ביטאת את זה, נכון? איפה היא הייתה כשהוא אמר שהם נועדים לקלפיות? הוא דיבר תמיד על המפלגות, הוא לא דיבר על... איפה הייתה הרוח? רגע, 5 דקות אני שמאל, אני חוזרת, אינו, אני חוזרת. לא, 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 תמשיכי, אני איתך. לא, כאילו, מה... אל תושיבו אותי לידו פעם הבאה. אנחנו רוצים קירוב לבבות עם הערבים, עשינו שלום עם האמירויות, אנחנו רוצים שר ערבי. מה הבעיה? מה הבעיה בשר ערבי? אתה מתנגד? אני לא מבין. אני מדבר אליך, אדוני. אני לא מבין, תראו, קודם כל, בני, אני אתחיל איתך, זה לא מיס יוניברס, בסדר? זה ראש ממשלה, גם בני גנץ נראה טוב, אז מה, למי אכפת? הוא לא נראה טוב. לא ניכנס לזה, בסדר? אתם גיא פינס. לא ניכנס לזה. בוא ניכנס לזה. לא, מה הבעיה? מה, לא חתיך? ברור שהוא חתיך. ביבי. ברור. גם גנץ אבל חתיך. לא, אבל באופן מיוחד הוא נראה מאוד מאושש. הוא נראה מאושש, תחשבו, הוא נסע לזרזיר, זה לא... הוא היה בבית משפט, ואחרי זה עם יולי אדלשטיין, ואחרי זה שיחה עם פוטין, ואחרי זה עם ראש ממשלת יוון, ואחרי זה ישיבת ממשלה, והבוקר באיפה זה היה שם? זרזיר זה עלייה, מה הוא יעשה? זרזיר זה בצפון. כן, קפח. במקום שחוזר בתשובה עומד, צדיק גמור לא עומד. אבל גם הקמפיין נגד החרדים, בואי, לא הקמפיין נגד החרדים אף פעם, היה נגד נבחרי הציבור שלהם. נגד הערבים, אני אומרת. נגד הערבים. נגד הערבים, סליחה. לא היה אף פעם נגד... נגד החרדים, סליחה. נגד האוכלוסייה, סליחה. הולכים באוטובוסים של השמאל, להצביע לשמאל. אז ברור, ברגע שאתם ערבים, אם הם לא מזהים את עצמם עם המחנה הנגדי, אז בהחלט יש להם מקום. אוקיי, אז המגזר הערבי לגיטימי כשהוא מצביע לביבי, לא לגיטימי כשהוא מצביע לשמאל. כשביבי הולך לערבים, הערבים הולכים לביבי. הערבים הולכים, הערבים רוצים סוף סוף להשתלב בחברה הישראלית באופן מלא. וזה לא שביבי עושה איזשהו קמפיין ציני, זה בא מהצד הערבי, בדיוק כמו שזה בא מהצד הערבי. יש תהליך של שינוי בחברה הערבית. לכן הם מוצאים את עצמם, זה כבר לא תקופה קוסלו. תראי מה קרה עם אחמד עבאס. ממשלת הימין הזאת בינתיים הביאה להם 15 מיליארד שקל בתוכנית 922, שאף ממשלת שמאל גדולה ככל שתהיה, לא עשתה. נבחרי הציבור הערבים מתעסקים כל הזמן בנושאים שלא מעניינים את האזרחים הערבים שלהם. לכן נתניהו זיהה את הפוטנציאל, וכן, יש פה אילוצים פוליטיים. מי שמופתע משיקולים פוליטיים של פוליטיקאי, שיחפש מקום אחר. מה נסגר? מה נסגר עם ההוא שהרים מסיבת פנטאוס בחצי מיליון בזמן שלמטה ברחוב יש מאות אלפי מובטלים ואנשים שאין להם מה לאכול? מה נסגר עם ההוא שזייף אישור רפואי? עם האיש ששקרה בחקירה אפידמיולוגית? ראיתם? זה היה... הוא מפלג, משסה, משסע, מסית בטף, מסית בטט, ובזה, ובעין, ובאלף, ובאי, וחרטות, וברטות, והם עושים כאלה קמפיינים. עכשיו, לא זאת אף זאת, הם הכניסו שם את גילה גמליאל, האם שהאיש שתכמנה, יניר קוזין מגלי צהל, כחול לבן, תקנו את הקטע עם גמליאל, היה גם אפשר לוותר, זה לא היה פוגע בסרטון, כי היא לא שקרה, היא הייתה חקירה, והתברר שהיא אמרה את האמת. כן, בבקשה, גברתי. לא, זה נראה שיש פה איזושהי מגמה, כאילו קודם כל נראה לי שביבי איבד כבר את המקום הראשון בהמסית הלאומי, יש פה איזו מגמה מאוד ברורה. לא, להם הם לא הקריאו המסיתים. חלילה, לא הקריאו להם בחיים, אבל יש פה קמפיין מאוד מאוד מסית של מפלגת כחול לבן נגד הליכוד, ואני חושבת שזה בושה וחרפה. השקר הזה הוא מאוד מאוד נמוך, וזה מגמתי בצורה מאוד מאוד שקופה. לא שאני אוהב את הקמפיין הזה, ולא שיש לי, לא מעניין אותי כחול לבן, הם מבישים את עצמם, אבל עם כל הכבוד שמדברים על ההסתה של הליכוד ושל נתניהו, זה הסתה נגד ציבור, לא מדברים על קמפיין שנערך נגד היריב הפוליטי שלך, זה נראה לי אביס הליכוד. לא, הקמפיין הזה, אם לא שמת לב, הקמפיין הזה הוא נגד ציבור. איזה ציבור? ציבור. איזה ציבור היית פה? אני לא ראיתי ציבור. יש פה על אווירה, יש פה על קצת אווירה של המזרחים, הביביסטים, הבבונים. התחמנים. התחמנים. תגיד לי, מה זה הסתה נגד ציבור? מי הסית נגד ציבור? אנחנו נתכנס לזה עוד פעמים, נוערים בהמוניהם וכל הדברים האלה. כן, טוב, אתם תקועים למשפט אחד של 30 שנה, כן, נו, מהו. איזה הסתה נגד ציבור? חייך, נו, לא, איזה הסתה, תן לו הסתה. נתתי, אחת. איזה, הוא לא אמר נוערים, הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר את זה. אז מה הוא אמר? הוא אמר נעים בכמויות. בסדר, סימנטיקה, אתה יודע למה הוא התכוון. הוא דיבר על הארגונים, הוא דיבר על הארגונים של ה... אני רוצה להראות לך, אתה רוצה לראות הסתה נגד ציבור? כן. בוא אני אראה לך הסתה נגד ציבור. תראו לי בבקשה, אביגדור ליברמן, אנחנו נשנה את סדרי העדיפויות
כלל האוכלוסייה, אבל אנחנו לא רואים את כל התמונה, חגי, תראו לנו את כל התמונה. כלל האוכלוסייה היהודית, 4,371 ש"ח בחודש בממוצע, תשלומי מיסים, ומתחת לזה יש, אני אפתח את הציוץ אצלי, עד שאתם תעלו לנו שם את הפריים, שחרדי משלם 1,400 נדמה לי שזה הזה. והוא עושה פה קמפיין אנטישמי, כהלכתו, כן? דר שטרימר היה לוקח את הקמפיין של ליברמן ומפרסם אותו כמו שהוא. שאלה אחילו, אנחנו משלמים הרבה והעלוקות משלמים קצת, והוא עושה סרטונים שמראים חרדים עם כסף, עם שטרות, זה לא יאמן, כן? והתקשורת שותקת, אף אחד לא שואל אותו על הדבר, על התואבה הזאת. על התואבה הזאת. שליברמן אמר, רגע, רגע, שליברמן אמר, שנייה, שליברמן אמר, היחידי שמבין ערבית ואני צרחתי שזה גזענות. על זה הם צעקו, על זה מה שאני אומר. על זה הם צעקו. ואמרו שהוא מסית, כשזה היה לערבים אמרו שהוא מסית, וכשזה על החרדים הם שותקים. זה בדיוק מה שאני אומר. עכשיו ככה, קודם כל החרדית שברוך השם... קודם כל תחזירי את הכסף. יש לה גיסים שיושבים ולומדים, אני שולטת במספרים, כמה זה קצבת אברכים, כמה כל אחד מקבל. בתור חרדית גם שמשלמת מיסים לצערי הרב, הרבה מאוד למדינה, תקשיבו. קודם כל סתם אני מציעה... הנה, זה 1,516 שקלים למגזר חרדי בממוצע. זאת תכונה לא חמודה, לא חיננית. אני ממליצה באופן כללי, בכלל לכל אזרחי המדינה החילונים, קודם כל תלכו ללמוד את המספרים. כמה בן אדם חרדי מקבל, כמה בן אדם חרדי משלם. מצד שני, רגע להגנתו, איזה קמפיין עוד ליברמן יכול לעשות? מה אתה רוצה? איזה ערך יש לו לתת לבוחרים שלו חוץ מהסתה נגד המגזר החרדי? אחלה קמפיין, לדעתי, בתור חרדית אני אומרת, הוא חייב להמשיך בקו הזה. זה הערך היחיד שיש לו להציע, זה הסיבה היחידה שמישהו מצביע לו. כן, אין לו שום דבר, זה בדיוק. העניין הוא שגם הקמפיין שראינו, הסרטון הזה של כחול לבן שהוא עלוב, אבל כמו המפלגה שהיא עלובה, וגם ליברמן, הוא לא מצליח הרי לגייס עוד אנשים חוץ מאותם, אותה אוכלוסייה של אנשים שהם שונאי חרדים, אבל בואו לא נשכח, אני רוצה להגיד עכשיו דבר שהוא נורא זה. החרדים הם החלק הנצחי בעם ישראל. זה הכל, פשוט הם האנשים שבסופו של דבר מובילים את עם ישראל מהזמן העתיק לימינו אלה. אני רוצה רק לדעת מה אחת המתודולוגיה של המחקרים האלה. איך הוא הגיע למספרים? זאת אומרת, על סמך מה הוא חישב? זה מה שמעניינתי. זאת אומרת, לקחת תקציבים, נגיד, של תרבות, של הבימה, נגיד, של כדורגל, של קולנוע, זאת אומרת, כי זה לא מגיע הרי למגזר החרדי, בוא. או תקציב החינוך שלא חרדי הוא הרבה יותר גבוה גם מתקציב הביטחון שלנו, אם מחברים גם את התקציב של הרשויות המקומיות לחינוך. לכן אני אומר, החישובים האלה, בסדר. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. מציאץ. ערוץ 20 צייץ, מנדלבליט נגד גנץ אינו מוסמך לסגור את גלץ, ערוץ 20 גאה להציג, טוב, זה כבר לא קשור אלינו, בסדר. תמונה לא רעה אגב של גנץ, אם אנחנו כבר בענייני ציונים פה לפוליטיקאים. טוב, הוא יותר צעיר. הוא רצה לסגור את התחנה כי היא הפסיקה לזמר זמירות שפעם היו נשמעות בתחנה, בייחוד בחמש אחר הצהריים עם ברדוגו. ואיבגי, ברדוגו, איבגי. הקלפים, איך אומרים, הקוביות זזו, הקלפים נשתזה. צלם בהיכל מבחינתם. הזיזו לי את הגבינה, כל הדבר הזה. מבחינתם זה צלם בהיכל. אז בקיצור, היועמ"ש אומר לו, אתה לא יכול לסגור את גלץ. דעתכם. טוב, היועמ"ש במקרה הזה, אומנם הוא משחיר כל מיני דברים, אבל במקרה הזה... אבל מה? לא, עקרונית. מה זה, מה הדבר הזה? נסגור עם כלי תקשורת. אני מסכים. אין דבר כזה, לא משנה לי מה זה. זה שזה יהיה אפילו של הימין הקיצוני, של השמאל הקיצוני. רבותיי, גם אם לא סוגרים אמצעי תקשורת. אם בנימין נתניהו היה בערב בחירות בא ורוצה לסגור תחנה כלשהי, מה היו אומרים? לא, הוא רצה לסגור את התאגיד, הוא רצה לסגור את התאגיד כל פעם. יאללה, נו, זו סתימת פיות. כל פעם הוא דיבר על התאגיד, נו. זו סתימת פיות. לא, חבר'ה, תראו, גלי צהל הייתה צריכה להסתגר כבר לפני 40 שנה. בואו נגיד את האמת, אין מקום לרדיו צבאי. צריך להוציא אותם מהצבא. לא, אם הכל הוא כל השמאל, אם זה כל הימין, זה אומר. רגע, ההמשך שנייה, וההמשך, למה זה קורה עכשיו שאני מברך על זה, אבל למה זה קורה עכשיו? זה ברור. יש לך ברדוגו ואיבגי ופתאום איזה נהיה לצלם בהיכל. נגמר המשחק. הבעיה בעיניי זה שהתחנה הזאת כפופה לשר. כלי תקשורת לא צריך להיות כפוף לשר, ולא מעניין אותי מי השר. כלי תקשורת צריך להיות חוף. כאילו שהוא באמת כפוף. הוא כפוף, אתה רואה שכן, הנה. יוצאים לפרסומות, חוזרים תכף. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך.
אני חושב שאני נורא מבין את ברוכי, ועם כל החיבה להביא ששטרף יהיה, כי זה לא נוח נהל את זה בלעדיו. אני חושב שזה עמדות כמו של מכחישי חיסונים. אתה לא היית שם באולפן פרשן קבוע שיכחיש את החיסונים בלי בסיס מדעי לעמדותיו, ואני חושב שזה בדיוק אותו הדבר, זאת אומרת, אתה לא יכול, לא כל דעה ראויה להישמע. העניין הזה שאתה יכול להגיד דעות, אתה יכול להגיד דעות. איזה... אתה יכול להגיד דעות, אבל לא כל דעה. את ברדוגו אנחנו, שנייה בני, את ברדוגו אנחנו נזרוק מגלי צהל, לבועז ביסמוט באולפן אנחנו נגיד לו, תהיה בשקט, אתה אורח פה, את עמית סגל אנחנו נסתום לו כל משפט שני שלא יוכל לדבר, את ישראל היום אנחנו כמובן נסגור, גם את ערוץ 20 כמובן נסגור, את אבישי בן חיים, זה כמו מכחיש חיסונים, כי הוא אמר שהאליטה רודפת אחרי נתניהו, לא יעלה על הדעת שמישהו יגיד כזה דבר. איך אתה יכול להעלות על הדעת כזה משפט? לא, האמת שפה זה כבר עבר כל גבול שהאיש שהוא מהתקשורת, איש שדוגל בחופש הביטוי, סותם את הפי... לא, זה פשוט עובר כבר... הוא לא דוגל בחופש הביטוי, אבל אתה טועה? למה זה מפתיע אותך? אדם שאמור להיות... אבל זה מה שאני מסביר לך. אמור להיות... הם כל הזמן סותמים את הפה. הם כל הזמן סותמים את הפה. זה כבר הגיע, אבל הצד החיובי של זה, שעכשיו כולם... מסכימים עם אבישי בן חיים, גם אם בגלל שזה עשה כזה רעש, אז דווקא זה כל כך חדר עכשיו לתודעה שזה מצוין. היפה הוא שאמר שזה כמו להביא לאולפנים מכחישי קורונה, להזכיר לו את פרופסור לס, את רבקה כרמי, את כל אלה שמעלים לנו פה, אותם פה השכם והערב, אבל זה בדיוק הבעיה, הם לא בעד חופש הביטוי, הם בעד חופש הביטוי בתנאי שזה בדעה שלהם, הם בעד משטור השיח, זו דעה לגיטימית, זו דעה לא לגיטימית, והבעיה הכי גדולה של אבישי בן חיים, ואני מתכוון פה לשמאלנים כשאני אומר את זה, זה שהוא מדבר על תיאוריות סוציולוגיות עם כאלה כמו אביב דרוקר, שלא מכירים אפילו רבע תיאוריה סוציולוגית. אני רוצה, לפני שאני נותן לכם להמשיך, תראו קטע של גיא פלג שמתוודא היום בשידור ב-103 על אירוע עריכתי צנזוריאלי, ותגידו לי מה דעתכם, שהיה בחדשות 12. לא, אבל שאת אומרת, אנחנו נרדוף אותו, ואומר סדי בן שטרית אתמול, אנחנו נרדוף אותו עד לקבר. האם, אפילו הטרמינולוגיה הזאת, אמר, ואנחנו בסוף לא שידרנו את הדברים. אמר, האמיני לי, אני בחדר, היה לי את הוידאו הזה. תגיד לי, למה לא שידרו את זה? לא, סליחה, זה נראה לי די ברור. למה לא שידרו? אני, שמע, את על משפחת פרקש, או את הדברים הנוראים שאמרו על משפחת פרקש, משום מה שידרו. לא, אבל מה מעניין? רגע, הלו. דבר. אני לצערי לא... איך קצת קלאסה, אלגנטיות, ג'נטלמניות, אישה רוצה לדבר, אתה סותם לה את הפה. לא, אני רגילה להיות במאחור של האוטובוס. נו, אז בינתיים הזמן עובר, ובסוף... קבר אותי חי, נו, יאללה, דברי. לא, אם בן גביר היה אומר, לדוגמה, כן, אנחנו נרדוף את יאיר לפיד עד הקבר. היו מצנזרים את זה? לא. סתם, לא. הוא אמר לרדוף את רבין, ואתם מודפים אותו על זה. תראו, אני לצערי לא עורך של N12, ולכן אני גם לא אשיב על השאלה הזאת, אני רק אומר את הדבר הבא. שואלים את דעתך, מה הקשר? לא, כי עוד פעם, זה דעתי, לא הייתי בחדר אחר, אני מכיר את כל הסיפור. אתה מתחמק, הנה. אני לא מתחמק, עזבו, בואו נדבר שנייה על העניין עצמו, על האייטם, על אבישי בן חיים. זה ברור לחלוטין שלא צריך להתייחס אליו ככה, וברור שזכותו המלאה להגיד את הדברים שלו. אבל, סבל גדול, אנחנו עיתונאים. אם אבישי בן חיים אומר דעה שהיא לא מבוססת, אומר, אני חושב שהגישו את כתבי הישום האלה רק בגלל הסיבה הזאת, והיא לא מבוססת על כלום. תחלוק עליו, אל תסתום לו את הפה, תחלוק עליו. גם אני חושב שאתה טועה, אני חולק עליך, לא סותם לך את הפה. זה אני מסכים, אבל זה אני מסכים. אבל זה ההבדל, אתה יודע, בין השמאל לימין. הימין חושב שהשמאל טועה. השמאל חושב שהימין לא לגיטימי. זאת הבעיה. אתה מדבר עכשיו בהכללה, אני לא מכיר שמאל. לא, אתה מדבר עכשיו בהכללה, אני לא חושב שהימין לא לגיטימי, ויש לי מספיק חברים שמאלנים שלא חושבים ככה. זה לא עניין של דיסוננס, זה לא העניין הזה, זה העניין של עם כל הכבוד, סליחה. אם אבישי בן חיים יושב באולפן ואומר, אני חושב שהגישו את כתבי האישום בגלל א', ב' וג', וזה לא מבוסס על כלום. אבל הוא מדבר על תיאוריה סוציולוגית, זה לא... אבל לא, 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 אבל אתם גם מפספסים פה איזו נקודה, שזה לא רק הדברים, זה גם איך הם נאמרו. כלומר, הטון, האינטונציה, הדיבור... הוא התנצל בו, נכון, הוא התנצל. ברוך התנצל, רגע, אני רק רוצה, רגע, רק שאלה לגבי מה שאמרת. אז אפשר להגיד שנתניהו עושה הכל למען הצרכים האישיים שלו, זה כן מבוסס? או שהוא עושה את זה למען הבריחה מהמשפק, זה בין מבוסס. יפה, שקוייר. אני שואל, לא, מה זה קשור? בוא נתחיל לבדוק. מה זה קשור? מה זה קשור? רגע אחי, אבל אתה צריך לתת לי גם לענות. אתה משווה את הפוכים לאגסים, כי כשאני בא ואני אומר, אני לא אומר את זה, אני לא חושב ככה, כן? אבל כשבאים ואומרים שנתניהו רק מרוכז בעצמו, בלה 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 בלה, זה סתם איזה סיסמית. שמדברים... למען הישרדותו. הוא, כל דבר זה מבוזר. תניח רגע טוס ותן דבר אחי. אני אומר לך שיהיה. יש לך 5 שניות. אפרת, בבקשה. יאללה, סגור. תסגור.
אנחנו נמשיך לשמור על אזרחי ישראל בכל הגבולות ובכל המקומות, ונמשיך לעבוד קודם כל עם עצמנו, אבל גם ביחד עם הממשל, להבטיח הרחבה של הסכמי השלום, הסכמי אברהם, ולקדם ככל האפשר הסכם מדיני עם הפלסטינים, וכמובן כדי להרחיב את ההישגים שלנו, כמו הכרה ברמת הגולן ועוד. טוב, האמריקאים פתאום עושים כאלה קולות של קרחצן, כן? כמו שאומרים ביידיש של לגבי רמת הגולן, שאנחנו נבדוק, עכשיו ישראל צריכה את זה, אבל אם ישתנה שם המשטר, המצב הביטחוני וכל מיני כאלה... לא, זה לא מצחיק, זה לא צריך להקל בזה ראש. אני מישהו יקל בזה ראש? לא, זה ממש בעיניי, בעיניי זה ממש כמו הסיפור המקראי על פרעה, שמתחלף, שהיה פרעה, ואחר כך פרעה שלא ידע את יוסף. זה בדיוק תולדות עם ישראל בקפסולה. ומה סופו של פרעה? שהיה לנו, היה פרעה טוב, ועכשיו יש לנו פרעה רע, ואנחנו שוב נתונים לגזרות. הגזרות האלה של ביידן, שמובל, אבל מה שהאירוניה, זה שכל החצר שלו הם יהודים או משומדים. טוב, מה עם רמת טראמפ? זאת השאלה. וזה בדיוק גם... אבל אני רוצה להגיד משהו שאתה תאהב. תשמע, אני חשבתי הרבה זמן שצריך להדיח את טראמפ. באמת, בכנות אני אומרת, לא היה נראה לי כמו... היה נראה לי משהו מטורף מדי, לא משהו שמתאים לעולם החופשי, ואמרתי, וואלה, וזה... לא קשיר. הייתה לי אפילו שמחה קטנה בלב כשביידן הצליח, ופתאום כששמעתי את הדבר הזה, אמרתי, וואלה, נראה לי שאנחנו כישראלים, זאת אומרת, אני לא יודעת מה קודם, צריך לשים קודם את טובת מדינת ישראל, או קודם את טובת העולם החופשי, זו שאלה שאפשר לעשות בה. טראמפ היה טוב לישראל ולעולם החופשי. היה מצוין לישראל, ואנחנו מתחילים כבר להרגיש את הצעדים הראשונים של ממשל ביידן, וחבל, חבל על זה עבדים. וולקאם טו ממשל דמוקרטי, זה גם בית הדין בהאג, שפתאום במקרה הוא חושב שמותר לו לדון בישראל. רגע, שנייה. אתה מחבר את זה? פתאום הוא חושב, אני יש לי תכונה לחבר כזה. אבל זה לא קשור, באמת. יש דברים, למה זה לא קשור? הרי טראמפ נכנס בהם, לכן הם פחדו לעשות את הצעדים האלה. פתאום ראו, וירקי טוב, עוד אחד ועוד אחד. אני, אינון, עם כל הכבוד לממשל האמריקאי, לא צריך שהוא יאשר לי את הריבונות ברמת הגולן. זה כמו שהוא יחליט שמחר אימא שלי אינה אימא שלי, שיהיה בריא, שיציר מה שהוא רוצה. וזה גם מה שאמר היום ראש הממשלה. טוב, בואו נמשיך. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקדם. בשכונת נווה שאנן בתל אביב נפתח הבוקר מרכז החיסונים של העירייה ובית החולים איכילוב לחסרי מעמד, מבקשי מקלט ועובדים זרים. בכדי לעודד הגעה למקום מובטח מראש כי פרטיהם של המגיעים לא יועברו לידי רשויות ההגירה. כמו כן, בעקבות ירידה במספר מתחסני המנה הראשונה, משרד הבריאות מרחיב את מבצע החיסונים כאשר צוותי רפואה ומדע הגיעו במשלחות למקומות עבודה עם ריכוז גילאים צעיר. זאת על מנת להבטיח בצורה מרבית את הנוחות בהליך קבלת החיסונים ולהגביר את ההיענות בקרב הצעירים. במקביל למבצע החיסונים המתמשך, מפרסם הבוקר משרד הבריאות נתונים מעודכנים אשר מעידים כי עדיין אין ירידה משמעותית בתחלואה, כאשר ביממה החולפת נרשמו 7,761 מאומתים לקורונה, כמו כן מספר החולים עומד על 1,710 אנשים, מתוכם 1,088 במצב קשה. טוב, קצת זה, ראיתי את המסתננים שם, אבל לא יודע, אין לי ביקורת על זה, צריכו, לא יודע, יכול להיות שאני לא מבין את העניין, אני חושב שטוב שמחסנים אותם, כולם צריכים להתחסן, ושמה, מישהו... נכון, ברור, לא, כי הרי אנחנו לא מחסנים אותם בשביל עצמם, אלא בשביל עצמנו גם, למה, הם לא בני אדם? קודם כל, ברור שהם בני אדם, חס וחלילה. ברור, ברור שכן, אבל אני אומר שאנחנו כביכול משלמים קופת חולים, אנחנו, להם כביכול הם לא שייכים. בסדר, אם את זה בשביל... לפחות, הם הרבה יותר טובים מכל אלה שהם נגד חיסונים עקרוניים. אלא האידיאולוגים הגדולים. יותר נורמליים. האידיאולוגים בשקל, באמת. לא, הממת אותי עם הקטע שבשמאל יש איזה קטע כזה שלא להתחסן. נו, בטח, לא להתחסן כי אני בעד זכויות הפרט, שלא יפגעו לי בזכויות הפרט. לא יפגעו לו את השבב. מה זה זכויות הפרט שלך? לא, שלא יכניסו לו את השבב. זכויות הפרט שלך זה להרוג אנשים. אגב, תגיד להם שאחד מזכויות הפרט זה גם לדאוג לזכויות לחיים ושלמות הגוף של אחרים. ברגע שהם מדביקים אחרים, הם פוגעים בזכויות הפרט של אחרים. לא, יש משהו בשמאלניות, טיפה ילדותי פשוט, כאילו, באופן כללי. כל הזה, הגוף שלי ברשותי, אתה לא תכניס לי זריקה, ונעשה שניתן להם רופאים ויהיה שלום. מה ילדתי בזה? כל הדברים של פריטיילס כאלה. זה לא פריטיילס, זה דבר מאוד נכון, שבן אדם בא ואומר, בגדול אני לא רוצה שתכניס לי דברים לגוף, אבל בנושא... אז זה דברים, בין, מה מכניס לו, מה, נו, באמת? השמאל רואה, יש לו פנטזיות של שלום, והימין אומר, יש לי פנטזיות, אבל אני חי במציאות, אני חי במציאות. אבל מה עושה השמאלן שהוא מתנגד חיסונים, והוא בעד המסתננים?
סליחה, עוד פעם בבקשה? נראה לי מסבר זהות כזה, זאת אומרת, השמאלן נגד חיסונים, והוא בעד המסתננים. אז כן, לחסן את המסתננים או לא? את צודקת. תשמע, אם רוצים לחסן את השמאלנים, נתניהו צריך להגיד, אל תתחסנו, זה גרוע, לא כדאי, כולם ירוצו לדבר. לא, הכל זה בגלל שחושבים, יש דעה כזאת שמחסנים את ה... בחיסון מחסנים גם DNA של הליכוד. בשבב, ה-5G. לא יודע, אתה יודע מה, הבאת פה רעיון. לא, לא, מה, אני עברתי חיסון אחד וזה לא. לא השפיע, אני מתחיל שבוע אחרי השני. יאללה, בואו נתקתק. טוב, אחת הבעיות של הקורונה זה כמובן שלאומנים אין עבודה והם מסתובבים וחלק מהם מדברים שטויות בצרורות. אחת מהן זה אורנה בנאי עם כל התיאוריות שלה, שוב, על העניין הזה של לא מתחסנים, כן, לא מתחסנים, לא רוצה לי הגוף שלי, זה שלי, הפרטיות שלי. מספיק עם השטויות האלה, עדיף באמת לפתוח את כל האולמות ושאורנה בנאי תתחיל להופיע בכל מיני דברים ותסתום את הפה בעניינים ציבוריים. אז דווח היום שאביעד משה, שהוא חשוד בכך שהוא היכה מכות נמרצות את גרושתו כבר, שירה איסקוב, הועיל למסור לגט, ואני בא ואומר, כל הסיפור הזה שהועיל למסור לגט ובית הדין, דיבר איתו וכל הדברים האלה, זה המשך האלימות, עם כל הכבוד, אביעד משה לא צריך לעשות טובה לאף אחד, בעל כזה ברור שלא צריך להישאר דקה עם האישה שלו, וכל המשוואה פה היא הפוכה. היום, כף זין בשבט, בשנת תשעה, 2015, הלך לעולמו אורי אורבך, זיכרונו לברכה. אורי אורבך היה אחד הקולות הראשונים שקצת ככה דיבר בטון שונה, אפרופו השיחה שלנו על גלץ. הביא המון המון גם אידיאולוגיה, גם חינניות, גם יכולת לשוחח עם המתנגדים לו, ודי היה פורץ דרך בתקשורת הישראלית. יהיה זכרו ברוך. כל ההתעסקות של כולם עם העניין הזה של שירה איסקוב, זה כן נותן לגט, לא נותן לגט. אני, משום מה, כל העניין הזה של הגט לא מעסיק אותי, למרות שזו בשורה מאוד מאוד משמחת, וכולנו שמחים שהיא קיבלה גט. אבל מה יקרה ביום שאחרי? זאת אומרת, אוקיי, אז עכשיו הוא הגרוש שלה, אבל הוא משתחרר מהכלא, והבחורה הזאת חשופה לאלימות של גבר שירצה לנקום בה על מה שהיא עשתה לו ועל מה שהיא גרמה לו. ונראה לי שכל הדיון הזה של כן גט, לא גט, פחות רלוונטי, אלא מה קורה עם הגבר האלים ביום שהוא משתחרר מהכלא. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, לבני ציפר, לאפרת פינקל, איזה כיף שבא, תודה. ביני אשכנזי, תודה גם לך. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9 בערב, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, שיהיה לכם המשך ערב טוב ונפלא ומקסים, וכל טוב, אוהב דקל.